מדהימה, מעניינת ביותר, תבונה אקטואלית. אם כן חיפשנו, כן, בתקווה שכבר יגיע הזמן שיגיע הקץ של ג'יהאד, כלומר משפט אחד זה לא מופיע, אבל זה מופיע, פגישה הכי טובה, הקץ של ג'יהאד. פילי פעמים אני רואה בהמשך אותו דילוג יחל, כלומר שהשנה הזאת, כן, שמיד נראה אותה גם, היא למעשה יכולה להביא לקץ של ג'יהאד, אבל כנראה שכדי לזכות להביא לכך צריך את השובה. כשרבי אליעזר אומר שהמטרה של ישמעאל, כן, איסלאם, כולם שקשורים לאיסלאם, ישמעאל, המטרה שם להביא את ישראל לשובה, כך אומר רבי אליעזר לפני יותר 2,000 שנה, פרקת רבי אליעזר, פרק ל"א, ל"ב, אומר, בלשון איתן ישמעאל, כי ישמעאל נקטן, שאותם צאצאי ישמעאל, טרוריסטים, פרעי אדם, יעשו צרות נוראות לישראל, וישמעאל נקטן, אבל צריך תשובה. השובה אל השם, זה מה שצריך להגיד. כל שישראל לצערנו לא עושים תשובה מחילים שבת, אז בא המלאק, ידוע. המלאק בא לישראל להתקיף אותם, שחילו את השבת, שאלו שאלות, השם השם ממין, כן? נו, זה הביא לזהו. טוב, השנה הזאת מופיע פה דילוג די גדול, אבל צריך לדעת שאותיות לא שגרתיות, אז הופעה זה גם משמעותית. אז מופיע פה בתשפ"ג, אם נזכה יהיה הקץ של ג'יהאד, כן, לא יאומן, כן, ממש מופיע שזה היה. אבל יחד עם זה גם ש... בתקווה שאש"ף פתח, כן, והשר שלהם בשמיים, ידוע, אסם, סמכל, כל החמאס, אש"ף, פתח, כל אלה, כמובן, הידיים של איראן. ומעניין, מופיע פה איראן, והאמן של היום, האמן ההיא, נו. והגמרא אומר במסכת שבת, במסכת סנהדרין, לפני הרבה זמן, פרק עמוד צדיק זין, צדיק תת א', כן? אם ישראל לא עושים בתשובה, מאמין המלך קשה כאמן, היום זה אמן ההיא, אמרנו שזה לא מקרי, שאמן ההיא זה אמן, הרי אומר, שזה הגזרות הכי קשות שיש את האותיות האלה. של מנסיפה של גבורות, מי שיודע. בכל זאת מופיע פה איראן עם החמאס, עם פתח, כן? ואפילו הרש"פ, הרשות הפלסטינאית, כל שונאי ישראל ואוהבי ישראל. נו, מה כל זה צריך להביא לישראל? לצערנו, זה מה שיש לגבי. לישמעאל אמונה, וזה חסר לנו כנראה. בגלל החז"ל אומרים, בזכות האמונה יצאו מצרים, בזכות האמונה יגאלו, וזו המטרה. כל הצרות האלה שקורות זה מטרה לחזק את האמונה בישראל, לא יאומן. והגבלה באמונה עם המנאי, כנראה שזו המטרה שלה, כמו שהגמרא אומרת. מעידי על מלך קשה כאמן, אבל מצערנו שישראל... מחלים את השבת בעמלק, שהתורה אומרת, כן, ויבוא עמלק אחרי שחילו שבת. ורפידים בגלל פרידים, מחלוקות בישראל, מהכלי יקר. והמייללת, זאת היא הקליפה, למד יו למד צו, שלום מתפללים שלוש ביום, הסמן יגון והנחה, כן, זו הקליפה של התאוות. כל העריות, המוסקסואליטי, כל העריות האלה זה העבודה של המייללת. וזה הסכנה הגדולה ביותר לישראל. אם כן, מה נעשה? נשוב אל השם, השובה, לשמור את התורה והמצווה, כי רק זה ערובה לביטחון ישראל. ואז ניפטר מהשר של עמלק, שזה הסם, סמכל,
כפי שחז"ל אומרים, למה נקרא סם כל? בגלל שרוצה לסמות עיני כל בעולם, לא רוצה שהשם ישדכח על העולם. עושים דמוקרטיה, מה שהעם רוצה, לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ולכן השמאל, כתוב בספרים, קשור לסמאל, רואים היום, השמאל של היום, ליברמן, לפיד, כולם נוטים לשמאל, כן? מרץ. את כל אלה בעצם רוצים לסמות עיני כל, לא רוצים השגחה, לא רוצים שבת, לא רוצים סניות, לא רוצים טהרה. לכן לא פלא שברפידים בא מלא, כשיש פרידים מחלוקות בישראל, מה שהולך היום זה נורא, בישראל המחלוקות. בכל זאת, טבלה מעניינת, פעם אחת מופיע ביטוי כזה, כן? כלומר, הקס, אבל ביטוי של, של הקס, כלומר, אם, של, נראה את כל המשפט, של ג'יהאד יחל. כנראה שבאמת יש פה רמז משמיים, שעכשיו אנחנו במצב כזה, שהקץ של ג'יהאד מתחיל, עובדה שהג'יהאד כבר שביתת נשק, משביתת נזק, הם מרגישים שהסוף שלהם יכול להגיע, אם ישראל תמשיכו, ימשיכו בהפגזות האלה והפיצוצים האלה, אז זה הסוף שלהם, אלא מה? לא. עדיין כנראה שישראל נתה זכות לחסל את המלאק. מי יודע, פיצת נשק, יפה, שקט כמה חודשים, אחרי זה עוד פעם, טילים עוד יותר. עכשיו יש כבר 100,000 טילים, לא יהיה כבר 150,000. יהיה עוד אותו פסעת אטום כבר. ואז המצב יהיה לא כל כך קל כמו שעכשיו. גם עכשיו לא קל, אבל לכל הפחות. אפשר זה, אבל רבותיי, פעם אחת בתורה, הקץ של יד. טוב, נו, מה נעשה? אנחנו לפעמים מרגישים שמדברים לקיר, אולי כמה רואים את זה, שומעים את זה, וזה מה שהגדולים אומרים. מה זה הוכחה של תורה משמיים? התוכנה הזאת היא תוכנה של אות אחרות בתורה, שזה היסוד של דילוגים בתורה, שכבר רבנו חי לפני 800 שנה בפרשת בראשית, הפסוקים על המועדים מביא שם דילוג של הירח, מולד הירח. נעשה את זה רק, ידע את זה רק אחר כך, הצליח לטייל מסביב לירח, אבל ההבדל על פי שנייה, אפשר לראות את זה באתר שלנו, פרופסור הרדי, גם באינטרנט. כל החשבון ברור, מה שקודים בתורה עשו, זה היה קוד בעצם שהביא את הרב ויסמנדל להכיר שיש תופעה של קודים בתורה. וזה מה שאתם רואים פה, את אחרות, כן, התורה, מה שכתוב פה. והכוונה באמת שתורה משמיים, עובדה שכל הגדולים, רב שם זרן אוירבך, במכתב לדרון ויסלון כותב, מצווה לפרסם את זה, שלמה פישר, כן, כל זאת. אחד הדברים הבטוחים ביותר, כלומר, שמראים בפירוש שהתורה הייתה בלופין של הבריאה, כל מה שקורה, הכל בתורה. הרבה פעמים אנחנו מסבירים את זה, חוזרים ומסבירים, אבל לא. קודם בתורה זה כמו תוכנה של טייס היום באווירון, שלפני הנסיעה למטרה, כל הדרך שם כבר מכין במחשב. ואם הכל הולך טוב, מזג אוויר, הכל בסדר, הם חורים שם בעזר, נחמד, אפשר לנסוע ישר, אפילו יכול לישון, אבל מופיעים לפעמים רוחות חזקות, חורים, וצריך להיות למעלה, מן השמאל, זה בשביל קורה שאם ישראל שומע את התורה כמו שצריך, הכל היה הולך נחמד, טוב, בלי בעיות, אבל כשלצערנו חילולי שבת, פריצות, נו, אז רוחות נוראות באים, רוחות של ג'יהאד, של אחרים. אהו, ופוגעים והורגים ורוצחים, לא פשוט. והצלח לעבוד, לעבוד, להביא לתשובה, וזה עולה. וזה ישמעאל, נו, מה נעשה? זה מה שפרקי רבי אליעזר אומר. למה נקרא ישמעאל? שיגרום, זה המילים שם, שיגרום לישראל להחית עם צרות. וישמע כל נקתם של ישראל.
כל זה קורה לשרינו. אם כן, טבלה מעניינת, אקטואלית, תקווה באמת שישראל ידעו ויבינו, כדי לגמור את הג'יהאד, לחסל אותם יחד עם האחרים שם, המלאכים האחרים, יש דרך אחת, לשוב בתשובה, לשמור את התורה, את השבת, בגלל שחילול שבת מביא את המלאך הזה, לחזק אמונה, שהיה לעם ישראל ספק באמונה, יש השם ממין ויבוא המלאך. זה מה שכתוב פה, באמונה, זה מה שהביאה את הקץ לג'יהאד, לאש"ף, לפת"ח, לרש"ף, לכל שונאי ישראל. טוב, זה מה שנראה לנו שצריך לעשות. כנראה שיגיעו לשליטת נשק, עוד חודש, חודשיים, אולי קצת יותר. עוד פעם, ימצאו סיבה, תמיד יש להם סיבות לאותם שונאי ישראל להתקיף, להרוג, לחבל. טוב, זה מה שיש לנו להגיד, מה שהתורה אומרת. צריך לדעת שפעם אחת בתורה מופיע ביטוי כזה, זה רחוק מלהיות מקרי. עשינו יוטיובים, אפשר לראות ביוטיובים הרבה על הנושא הזה שעשינו חמאס עם פרופסור אראליק, אחד מגדולי המדענים בעולם, עם פרופסור ריפס. טוב, נקווה שבכל זאת נזכור לגמור את האויבים של ישראל, הרוחניים והגשמיים, המלאכים, שמחבלים, הורסים כל חלקה טובה בישראל.